שלום לכם וערב טוב. אנחנו פותחים עם מבחן הקרינה בסלולר. בדקנו באמצעות מומחים באיזה מצב הסמארטפון שלנו פולט את הקרינה בעוצמה הגבוהה ביותר, במעלית, בשינה או תוך כדי נסיעה ברכב. התוצאות מטרידות, הכתבה של מעיין פרטי. כמעט כל ישראלי מחזיק היום טלפון נייד, חלקנו אפילו שניים, בכ-90% מאיתנו משתמשים בטלפון יותר מ-7 שעות ביממה. אז ניסינו להבין אחת ולתמיד, האם הטלפון שאנחנו נוסעים עלינו כל היום, נוסעים איתו ברכב ועולים איתו למעלית מסוכן. עד היום אין תשובה חד משמעית לשאלה שלך. הסיטואציה הזאת בטח מוכרת לכם, עולים למעלית ולא ממש מתחשק לנתק את השיחה. עכשיו אנחנו עומדים, אנחנו לא עושים שום דבר עם הטלפון. אנחנו רואים רמות קרינה של 1-2 מיליבט למטר בריבוע. שזה רק בשיחה, אנחנו רואים בעצם עלייה לרמות של 10 מיליבט למטר בריבוע, שזה בערך פי 5 ממה שראינו שהוא לא בשיחה. עכשיו אנחנו נגלוש באינטרנט, הנה אנחנו רואים שהוא התחיל לעלות נתונים, רמות הקרינה עלו לרמות של 20, 30, 40, 50, זה עלייה בעצם של פי 20 ברמות הקרינה. הקרינה בלתי מייננת זה קרינה שסווגה כמסרטן אפשרי. כלומר, מה שעשינו עכשיו, לא לנסות בבית. לא לנסות בבית. משם ממשיכים אל חדר השינה. רוב הישראלים עושים את זה, ישנים, או לפחות אני, עם הטלפון ליד המיטה, לפעמים גם ממש לידינו על הכרית. נכון. וזה הכי גרוע. צריך להרחיק את הטלפון לפחות 0.5 מטר מהמיטה, ובטח שלא לשים אותו על הכרית. זה רמות הקרינה שאני מודד על הכרית עכשיו, שהטלפון לא משדר ולא קולט. עכשיו הוא התחיל לשדר נתונים, ואנחנו רואים עלייה של בערך פי 20, פי 30, לרמות הקרינה שהיו שהוא לא שידר נתונים. בניסוי שעשינו יחד עם המשרד להגנת הסביבה, בדקנו מה קורה כשאנחנו סגורים ברכב עם תוכנת ניווט פעילה. בגלל שהרכב הוא גם מקום סגור וזה כמו כלוב של מעלית, רמת הקרינה שנפלטת ממנו הכל נשאר בתוך האוטו, ורמת הקרינה עולה באופן משמעותי. כמובן שאם מפעילים ווייז ואם אנחנו נמצאים בשיחה, רמות הקרינה יעלו באופן משמעותי. אחד הדברים שרובנו לא חושבים עליו הוא שימוש בטלפון הנייד בקרב ילדים. החל מגיל שנתיים ועד גיל 12, המומחים טוענים שדווקא בתחום הזה התשובה היא חד משמעית. למנוע עד כמה שאפשר שימוש של טלפונים סלולריים אצל ילדים. חד וחלק. דוקטור אהוד נאמן, לשעבר ראש אגף קרינה במשרד לאיכות הסביבה, שעבד בנוסף בקורים הגרעיניים בתחום חשיפה לקרינה, מתריע מפני הסכנות. הסיכון האפשרי שזה איזשהו סוג של סרטן שיפגע בראש, כן? בבלוטות הרוק, דברים כאלה. מדברים על תאים שהם גדלים, תאים שהם כל הזמן בתחלופה, ומידת הנזק יכולה להיות מאוד גדולה. ואם כבר מדברים על קרינה, אז יש לקחת בחשבון שיש מספר מוצרים בבית שפולטים יותר קרינה ממה שחשבתם. ההמלצה שלי לא להתקרב למיקרוגל לטווח יותר קצר מחצי מטר. ואם מתקרבים יותר מדי ומסתכלים לתחולה מה יש בפנים, זה עלול לגרום לקטרת בעין. המנוע של מיטה חשמלית יכול להיות מסוכן. פן שאת משתמשת מפיץ שדה מגנטי שיכול להיות מסוכן. אם יום אחד יוכיחו את סכנות הטלפון, אנחנו עוד נגלה. בינתיים, כדי להגן על עצמנו כמה שיותר, עדיף שלא לקרב את הטלפון לגוף, לדבר בעיקר על רמקול או עם אוזניה, ולהשאיר את הטלפון בתיק במקום בכיסים שלנו.